שלום לכולם, אנחנו עם החלק השני של הסיפור המדהים והבלתי נתפס של ניצולת השואה חיה רוזנפלד. מי שלא האזין לחלק הראשון, אני ממליץ לחפש אותו, להקשיב לו, להבין את הסיפור ורק אז להמשיך עכשיו לחלק השני. זה ממש כמו פודקאסט, אפשר לשמוע את זה בנסיעה או אם אתם יוצאים לריצה או הליכה, סיפור מאוד מאוד מעניין. אנחנו עצרנו בזה שחיה הגיעה לבזאר הגדול, פגשה שם את הזוג זלמן, והזוג זלמן אמר לחיה שהוא רוצה להכיר לקרוב משפחה שלו, ושהיא תקיים עבורם מצווה גדולה, שהם רוצים לחתן אותה ביחד עם אותו איש, כי האיש הזה ידאג לה, האיש הזה, שמו היה יעקב, כמו השם של אח של חיה, איתו היא ברכה למעשה. אז מי הוא אותו יעקב? אז אותו יעקב הוא בן 32, זאת אומרת הוא גדול מחיה בכ-15 שנים. הוא נולד בשנת 1913, בחודש יולי, בעיר בפולין, שכיום נקראת לודימיר או לודמיר, באותם הימים היא נקראה, אני מקווה שאני מבטא את זה נכון, ולודיז'מייש וולינסקי. כאן במפה ניתן לראות את המקום, מסומן באדום, צפונית ללבוב, סמוך מאוד לעיירה בה נולדה חיה, העיירה סוקל. באותה תקופה, גם העיר לודמיר וגם העיירה סוקל, היו חלק משטחה של פולין, שתיהן נמצאים בשטח גליציה. כיום השטח הזה נמצא בהחזקתה של אוקראינה. אז ליעקב היה אבא בשם פנחס ואמא בשם פניה, אך למרבה הצער האם פניה נפטרה בזמן הלידה של יעקב. היה לו גם אח גדול שלא הצלחתי לאתר את השם שלו. עקב פטירתה של אמו של יעקב הוא נאלץ לגדול אצל דודתו. המצב הכלכלי של המשפחה היה מצוין. לאביו של יעקב היו הרבה מאוד עסקים, הוא מכר וקנה סחורות בערים שונות בפולין, אבל בגלל העיסוק הזה, אבא של יעקב, פנחס, נאלץ להיעדר תחופות מהבית. מה שהיה חסר ליעקב זה לא כסף, אלא חום ואהבה. למרות זאת, דודתו גידלה אותו כאילו היה בנה, והריפה עליו המון פינוקים, חום ואהבה, אך בגלל שאביו נאדר תחופות מהבית לצורכי עסקים ועבודה, היה חסר לו את דמות האב, וגם אחיו הבכור הצטרף לעסק עם אביו, ולכן גם הוא נאדר רבות מהבית. אחיו הבכור של יעקב התחתן ואפילו הביא ילדים. כאשר יעקב גדל, אבא שלו נתן לו סכום כסף גדול כדי שיפתח עסק משלו. יעקב החליט לבנות מחסנים. באותם הימים, התחבורה לא הייתה מפותחת, הרבה מאוד אנשים נדדו ממקום למקום בעזרת כרכרות, עליהם הם נסו סחורות או רכוש. כאשר האנשים היו לנים במקום מסוים בדרך כי הדרך הייתה ארוכה, הם היו זקוקים למחסן שהם יוכלו לשמור בו בבטחה על הסחורות ועל הרכוש שלהם. האנשים היו באים אל המחסנים של יעקב, מפקידים בידיו את הרכוש שלהם לזמן מסוים, זאת אומרת מזכירים איזשהו מחסן עם מפתח, יעקב היה דואג לשמירה על הרכוש, וכך הוא צבר כסף רב. בשלב מסוים יעקב הכיר נערה צעירה ויפה, אך היא הייתה בת למשפחה ענייה. הם גרו באזור כפרי, והיו לה נערה בית אהב יעקב שלוש אחיות. אמנם אמרנו שאותה נערה הייתה יפה, אך הייתה לאחות בכורה מכוערת, שאף אחד לא רצה להתחתן איתה. מהסיבה הזו, למרות שיעקב רצה להינשא לאותה הנערה, ההורים שלה אמרו, אנחנו נורא שמחים שאתה השידוך שלה, בוודאי שהם סמכו כי הוא היה ממשפחה עשירה והם כמובן היו משפחה ענייה, ואנחנו נורא רוצים שתתחתן עם הבת שלנו, אבל אי אפשר לחתן את הבת האמצעית לפני שהתחתנה הבת הבכורה. אז בינתיים אתם יכולים להתארס, וברגע שאחות הבכורה תבוא בברית הנישואים, גם אתם תוכלו להתחתן, וכך למעשה הם היו מאורסים. כמתנה לקראת האירוסין, יעקב קנה לבת הזוג שלו אופניים. כשאני אומר לכם אופניים, זה נשמע לכם דבר מובן מאליו, אבל באותם הימים אופניים זה כמו לקנות לבת זוג שלך BMW או פרארי. זה גם מאוד יקר וזה גם מראה כמה היא חשובה לו וכמה הוא אהב אותה. בעזרת האופניים האלה, היא הייתה נוסעת מהכפר בו היא גרה אל העיר בה גר יעקב, כדי שהם יוכלו להיפגש. המלחמה התחילה, בשלב הראשון לא הרגישו את המלחמה באזור בו גר יעקב, אבל עם תחילת מבצע ברברוסה והפלישה הגרמנית לשטחי ברית המועצות, וגם גליציה הייתה אז תחת שליטת ברית המועצות, בהתאם להסכמי ריבנטרופ מולוטוב, התחילו להרגיש את המלחמה גם באזור בו גר יעקב. יום אחד הוא מחכה לבת הזוג שלו שתגיע, אך היא לא מגיעה. באותם הימים היו הפצצות כבדות של הגרמנים.
יעקב יצא לחפש אולי נאבדה בדרך בת הזוג שלו. הוא ראה מוטלות על השביל את האופניים אותם הוא קנה לבת הזוג שלו, והבין שכנראה קרה לה הנורא מכל. בעקבות האירוע הזה יעקב אמר למשפחתו, אני כאן לא נשאר. הולכת להיות כאן מלחמה מאוד מאוד מסוכנת, אני חייב לברוח, בואו נברח כולנו, נתרחק מהאזור המסוכן הזה ומהסכנה הגרמנית. המשפחה שלו אמרה לו שהכל יהיה בסדר, שאין מה לחשוש ושהמלחמה בוודאי תעבור מהר, ושאין סיבה שהמלחמה תפגע בעסקים, ולכן אין צורך לברוח. יעקב מחר בחופזה את כל העסקים שלו, ועם סכום כסף גדול, עזב לעיר מרוחקת באזור המזרח יותר קרוב לברית המועצות, התרחק כמה שיותר מהגבול עם פולין, ובבית של חבר שלו בעיר אחרת, הסתתר למשך תקופה של חצי שנה. בהתחלה, החבר שלו סירב לקבל ממנו עזרה כספית, ואמר לו שהוא מסתיר אותו אצלו בבית ברצון רב. אבל ככל שחלף הזמן, ועם המצב הקשה של המלחמה, החבר שלו הסכים לקבל ממנו עזרה כלכלית למען החזקת הבית. אך גם ככל שהתקדמה המלחמה, הסתרת יהודים הייתה דבר מסוכן יותר, והחבר של יעקב אמר לו, תקשיב, המצב מאוד מסוכן, אני מאוד מאוד חושש מהלשנות, יש שכנים שמדברים על זה שאני מסתיר אצלי בבית יהודי, והעונש למי שמסתיר אצלו בבית יהודים הוא עונש מוות, לכן אני מבקש ממך, אתה חייב לעזוב, זה מאוד מצער אותי, אני לא רוצה את זה, אבל הסכנה גדולה מדי עבור החיים שלי. יעקב הבין את החבר שלו, למרות שהוא חשב שהוא קצת מגזים, הרבה פעמים בגלל שיעקב הסתתר בבית, הוא לא ידע מה באמת המצב במלחמה ומה המצב מחוץ לבית, ולכן הוא תמיד חשב שהחבר שלו שמספר סיפורים ושמועות על המצב במלחמה קצת מגזים. יעקב החליט לחזור לעיר בה נולד. הוא התחיל את הדרך ומהר מאוד נתפס על ידי הגרמנים אשר העבירו אותו לגטו. אותו גטו היה גטו פתוח. בכל יום יצאו יעקב ואנשים נוספים לעבודות כפייה על מחוץ לגטו, ושבו אל הגטו בערב. עבודות הכפייה כללו סלילה של מסילות רכבת. הרבה פעמים בזמן העבודה, השומרים הגרמנים היו מכים את היהודים בזמן העבודות. עקב הרעב הכבד, המצב הקשה ועבודות הכפייה, יעקב וחבריו אמרו שהם רוצים לברוח. יום אחד, כשההסעה חזרה לגטו עמדה לצאת, יעקב עזר אומץ ואמר לחבריו, בואו נברח. החברים פחדו ורק חבר אחד הצטרף אליו. הם פתחו בריצה, הם רצו, הרחק בכיוון היער, חיכו לשמוע את החיילים הגרמנים רודפים אחריהם, חיכו לשמוע יריות, אך כלום מזה לא קרה. הם התפלו כמה קל היה לברוח. הם התחרטו על זה שהם לא ברחו קודם, והם אפילו הצטערו על זה שהחברים שלהם פחדו לברוח ולא הצטרפו אליהם, כמה קל היה לברוח. אבל אז מהר מאוד התחילו להשתלט עליהם הרעב והעצמה, והם התחילו לחשוש, מה הם יעשו? לאן הם ילכו? איך הם הסתדרו בתוך היער. הם טעו בדרך, עד שלפתע הם פגשו בקבוצה של אנשים חמושים. אותם אנשים חמושים היו פרטיזנים. פרטיזנים אמרו להם מי אתם. יעקב וחברו מיד אמרו להם אנחנו יהודים שברחו. הפרטיזנים ביקשו מהם הוכחה, והיות ושניהם היו גברים, הם גם יכלו להוכיח שהם אכן יהודים. הפרטיזנים קיבלו אותם וצירפו אותם אל החבורה שלהם, העניקו להם מזון ושתייה. אך בשלב מסוים הגרמנים החליטו להילחם נגד הפרטיזנים ביערות, ואז קבוצת הפרטיזנים החליטה להתפצל. בגלל שלא היה להם הרבה נשק, היה קשה מאוד להסתדר, וככל שנמשך המבצע של הגרמנים, ככה סכנה גדלה. כאשר התקרבו הגרמנים אל קבוצת הפרטיזנים המצומצמת, בה היה יעקב, כל אחד דאג לעצמו, ולכן הפרטיזנים התפזרו ביער ויעקב נותר לבדו, ללא נשק והגנה. החיילים הגרמנים תפסו את יעקב, הוא הרים ידיים כנכנע, עצם את העיניים, וחיכה לנורא מכל. אך במקום קול של ירי, להפתעתו הוא שמע קול של צחוק. החיילים הגרמנים צחקו עליו בגלל שהוא היה נמוך ורזה. היות ויעקב היה איש עסקים, הוא ידע הרבה מאוד שפות. הוא ידע גם יידיש, גם פולנית, גם רוסית וגם גרמנית. יעקב אמנם לא דיבר עם החיילים הגרמנים ולא ענה להם בשפתם, כך שלא ניתן לדעת האם הם באמת ידעו שהוא מבין מה הם אומרים או לא, אך הם ציוו על יעקב להתלוות אליהם, ולמעשה לקחו אותו ביחד איתם, וכאשר הם הקימו מחנה, הם השתמשו ביעקב כמשרת שלהם, שיעזור להם להקים את המחנה, יבשל להם מזון, וידאג לכל הצרכים שלהם. יעקב סחב עבורם את הציוד, הוביל את הדברים, ניקה וארגן את כל המחנה. הם ניסו להשפיל את יעקב, להגו לו, צעקו עליו וצחקו עליו.
החיילים הקימו אוהלים והעניקו אוהל אחד גם ליעקב. הם גם ראו שהתלבושת שלו קרועה, ולכן הלבישו אותו במדים של חיילים גרמנים. יעקב בישל להם ארוחת ערב, והם היו צוחקים עליו ונותנים לו כל מיני משימות, תנקה לנו, תעשה לנו. בשעות הלילה שמע יעקב את החיילים שותים, מעשנים סיגריות ומדברים. הם סיפרו בדיחות גסות, הם סיפרו בדיחות על יהודים, ודיברו על כך שמחר צפוי להגיע הקצין, שהם לא סובלים אותו. קצין שלא יודע לדבר, יודע רק לצעוק. יעקב חשב בליבו, בדיוק כמו שהם צועקים עליי ולועגים לי, כך בוודאי עושה להם הקצין. החיילים החמיאו ליעקב שהוא חרוץ וקשוב להם, ולכן גם נתנו לו מעט מזון. בלילה החיילים היו שומרים. למחרת בבוקר הם ציוו על יעקב להכין להם ארוחת בוקר. לאחר ארוחת הבוקר הם המשיכו עם עבודות ההשפלה. לחפור בורות, והם אמרו שהבור ישמש למען הקצין, כדי שהוא יוכל לעשות בתוך הבור הזה את הצרכים שלו. הוא חפר בור אחד, ואז בור שני, ובור שלישי. הסיוט נמשך ונמשך עד שעות הערב, אך הקצין לא הגיע. בשעות הערב החיילים קיללו את הקצין שלא הגיע, ואמרו שהוא בוודאי יגיע באמצע הלילה, ואז הם יצטרכו להתעורר משנתם לכל הטרטורים של אותו הקצין הסנו. יעקב נשאר ער כל הלילה, היה קור אז. שני החיילים שהיו אמורים לשמור לא באמת שמרו. הם ישבו, שתו, ישנו וסיפרו בדיחות גסות. יעקב זיהה את הקולות שלהם, את המרחק שלהם מהאוהל, ואמר זו ההזדמנות שלי לברוח. הוא עזר אומץ, יצא בריצה מהאוהל והתחיל לברוח. הוא שמע את הצעקות והכללות של החיילים הגרמנים המבולבלים, הם התחילו לירות בו, לרדוף אחריו, אך הוא הצליח להתחמק. עם זאת, אחד הכדורים הטועים שירו החיילים הגרמנים פגע בכתף שלו. למרות שהוא היה פצוע, המשיך לרוץ ולברוח עד שטשו כוחותיו, והוא הגיע לגדר, עליה הוא פשוט נשכב באפס כוחות. בשלב מסוים הגיעו אל הגדר חיילים רוסים שמצאו את יעקב. יעקב, בכוחותיו האחרונים התחנן, אל תראו בי, אני יהודי, אך הם חשדו בו בגלל שהוא היה לבוש במדים של חיילים גרמנים. יעקב שוב הוכיח להם את העובדה שהוא יהודי, והיות והיה גבר, הוא באמת יכל להוכיח להם את הדבר הזה. חיילים הרוסים השתכנעו, לקחו אותו, טיפלו בפציעה שלו, ואז כמובן אמרו לו, חביבי, אתה עכשיו מתגייס לצבא האדום. כך לחם יעקב לצידם של החיילים הרוסים בצבא האדום, תקופה ארוכה, כמעט עד לסיום המלחמה, אז הוא חטף כדור במפרק כף ידו הימנית, אשר המפרק התרסק לגמרי. לקחו את יעקב לקבל טיפול רפואי, ואז אמרה לו האחות, אתה למלחמה כבר לא תחזור, וגם כך עוד מעט המלחמה תסתיים. יעקב מספר שברגע הזה הוא יכל לנשום לרווחה, כי הוא ידע שזהו זה, יותר למלחמה הוא לא יחזור, ועכשיו הוא בטוח, זאת אומרת הפציעה אמנם הייתה נוראית וכללה, אך גם היה בה ברכה עבורו, והוא ידע שכנראה גם חייו ניצלו. יעקב החל לנדוד בפולין ולחפש את משפחתו ואת המקורבים אליו, אך הוא לא הצליח. בשלב מסוים הוא הגיע לעיר גדולה בעיה בזר ובו דוכן לחיפוש קרובים יהודים. באותו הדוכן הוא מצא, לא תאמינו את מי, את ההורים של אשתו של אחיו. הם לא הצליחו כמובן לאתר את בנותיהם, וגם לא את אשתו של אחיו, וגם לא את אחיו של יעקב. אך עם זאת הם אמרו לו, הכרנו כאן נערה נחמדה שנורא דומה לבת הצעירה שהייתה לנו. אנחנו רוצים מישהו שידאג לה, היא כמו הבת החדשה שלנו. אנחנו יודעים שעליך אנחנו יכולים לסמוך שאתה תדאג לה, ואנחנו רוצים לקיים מצווה גדולה, מצוות חיתון, קלה יהודיה וחתן יהודי. באותם הימים לאחר המלחמה היה חשש מאוד גדול שתהיה התבוללות של יהודים, שהרבה יהודים יעזבו את דתם. היה אובדן כבד, חורבן כבד של הקהילות היהודיות, ולכן כל זוג שהתחתן היה דבר מבורך. בנוסף, באותם הימים היה מקובל להתחתן בגיל צעיר ולהתחתן בשידוך, לא רק מאהבה. יעקב הסכים לבקשה של הזוג זלמן הקשישים, פגש את אותה הנערה, הבטיח לדאוג לה. למרות פער הגילאים הגדול בין אותה נערה בשם חיה שהוא למד להכיר, לבינו שהיה בן 32, הם החליטו להינשא. לא הייתה להם אפילו טבעת, כי יעקב הרי איבד כבר את כל כספו אחרי המלחמה, וכבר לא היה עשיר כפי שהיה בעבר. הזוג זלמן העניק טבעות לחיה וליעקב כדי שיוכלו להינשא. כך למעשה ניסו יעקב וחיה, ויעקב אמר לחיה שהוא רוצה לעלות לארץ ישראל,
להפסיק לנדוד, ושהוא בטוח ששם הם יוכלו לחיות חיים חדשים ובטוחים כמשפחה. חיה נכנסה להיריון, ולבן הם החליטו לקרוא עזריאל, לזכרו של אביה של חיה, שזה היה שמו. הם עשו עם התינוק את המסע הארוך לארץ ישראל. הם הגיעו עם הספינה לחיפה, וכשהספינה עגנה, אמר יעקב לחיה, זהו זה, יותר אין לנו מה לדאוג. מעכשיו הכל יהיה בסדר, החיים שלנו יסתדרו. הם ירדו מהאונייה, וחיה ביקשה להגיע לתל אביב, כי הזוג זלמן שכבר היה בארץ, אמר לחיה שהעיר הכי טובה בישראל היא תל אביב. אמרו ליעקב וחיה, אין שום בעיה, תעלו על האוטובוס הזה, הוא ייקח אתכם לתל אביב. אך למעשה האוטובוס עצר ברמלה, אמרו ליעקב וחיה לרדת, תבחרו לכם איזה בית שאתם רוצים מהבתים פה, אלא היו למעשה בתים נטושים של ערבים שברחו מרמלה בזמן מלחמת העצמאות, ויעקב וחיה בחרו להם את אחד הבתים, ולמעשה יכלו להתחיל את חייהם עם בית, הודות לרכוש הנטוש הזה שנעזב על ידי ערבים שברחו או גורשו בזמן מלחמת העצמאות מהמדינה. אז מדוע הסיפור הזה מדהים? קודם כל עד עכשיו ברור שהסיפור מדהים, גם הסיפור של חיה וגם הסיפור של יעקב, וגם איך שהדברים מתחברים עם הזוג זלמן שלמעשה היו ההורים של אשתו של אחיו של יעקב, ובמקרה חיו באותה עיירה ממנה הגיעה חיה, והכל התחבר והם הכירו ביניהם והם התחתנו ואפילו הביאו ילד. אבל אחרי שהם הגיעו לארץ ישראל, נולד להם ילד נוסף, שהם החליטו לקרוא לו חנן, הפעם על שם חנה, האימא של חיה. ולמעשה, שם המשפחה של יעקב, מהסיפור שלנו, היה יעקב בובר, שזהו גם שם המשפחה שלי. ומכאן אתם יכולים להבין שחנן הוא האבא שלי. ואלמלא כל הסיפור המטורף הזה, ואלמלא הזוג זלמן, שהפגיש בין יעקב וחיה, ואלמלא היו עולים לארץ ישראל, ואלמלא היו ממשיכים בחייהם, לא הייתי יכול לשבת כאן עכשיו ולספר בפניכם את סיפור העדות המרגש הזה, ולא הייתי בכלל בחיים. אז הנה, הכל מתחבר. אני רוצה לומר לכם, תודה רבה לכם על ההקשבה. שתפו חברים בסיפור המרגש הזה, זה יהיה לי לכבוד גדול לחשוף כמה שיותר אנשים לסיפור. אני מקווה שנהניתם להקשיב לסיפור. אני בטוח שהתרגשתם ממנו, גם אני מתרגש עכשיו כשאני מספר אותו. היום אני היסטוריון, ולכן קשה לי מאוד שכל השנים אני לא שאלתי את צוותי יותר פרטים על הסיפור הזה, לא חקרתי אותו לעומק, לא יכלתי לעשות את המאמצים לאתר את אותם חסידי אומות עולם שסייעו גם לסבי וגם לסבתי בסיפור, והם היו רבים, ובלעדיהם הם כנראה לא היו שורדים את המלחמה, לא היו נשארים בחיים, וגם אני לא הייתי בחיים היום. ואם יש מסר מהסיפור הזה, אז הוא קודם כל, לא משנה כמה קשיים יש, לא לוותר ולהמשיך. והמשמעות השנייה היא, תנצלו את הזמן שלכם עם סבא וסבתא שלכם, תקשיבו לסיפורים שלהם, אני בטוח שהם חכמים מאוד, אני בטוח שיש להם הרבה מאוד סיפורים מעניינים, הם לא תמיד יישארו כאן, לצערנו גם ניצולי השואה הולכים ומתמעטים ולא תמיד יהיו כאן, עלינו לכבד אותם, לעזור להם ולשמר את הסיפורים ההיסטוריים החשובים שלהם, גם מהשואה, גם מתקופת הקמת המדינה, מלחמות ישראל, ובכלל כל אדם הוא עולם ומלואו. אני זוכר שכשאני הייתי נער, לא תמיד הקשבתי לסיפורים של סבא וסבתא שלי, והייתי עסוק בכל מיני דברים, והייתי בטוח שאני עוסק בדברים הכי חשובים בעולם. אבל היום כשאני כבר מבוגר, וסבי וסבתי אינם בחיים, אני מתחרט על כך שלא יכלתי לשמוע יותר את הסיפורים שלהם, ולצערי גם לחקור אותם לעומק, כך שגם הייתי יכול לתת לכם יותר מידע, וגם הייתי יכול אולי להגיע לעומק חקר האמת של הסיפור שלהם, ואולי גם להביא להכרה של אותם צאצאים של חסידי אומות עולם, שבזכותם סבי וסבתי ניצלו. אז שוב תודה על ההקשבה, נתראה בסרטון הבא, להתראות.